נא. זה אנשים לא יודעים. הוא היה חניך שלו, אני לא יודע. אני מרותק. איפה המצלמה, טליה? הנה איתה. ב-37, כמו שאמרתכם, בשנות 20, לא זכרת בדיוק באיזה שנה. כן. ראשוני המתיישבים. ראשוני המתיישבים ברמות משה, מייסדי קיבוץ עין השופט, מימים עברה הגבעה על ידי... לבית היוצר של ההגנה בפלמ"ח. אני לא זוכר פלמ"ח היה פה, אבל היה לוחמים ומפקדים. עכשיו? כן. צלם את זה ואני אקרא. נו. כאן ביער משמר העמק התקיים קורס מפקדי הכיתות הראשון של הפלמ"ח בשלהי הקיץ של 1941. כאן אומנו במחצית הראשונה של 1942 הפלמ"חאים הראשונים בהדרכה משותפת בריטית-עברית בחבלה, בצלפות, בסיירות או בקרב מגע כדי לפעול בעורף האויב. אם תכבש ארץ ישראל על ידי צבאות גרמניה הנאצית ואיטליה הפשיסטית. תשמעי, לא צילמתי את זה, הלו, תעשי את זה עוד פעם. איפה אתה? כן, עשית פה, מי זה מנת? יובל. איך יובל להיות? יובל הכי קל לו, יובל. ואיפה הוא נכנס אבא שלך? מסביב, בטח. אני אמרתי מהתחלה, הוא הולך לחפש פרצה. אהוב ליבי! ככה בואו נכנסים. יאללה, כנסי. שלמה כבר בפנים. שלמה כבר בפנים. איפה הוא הלך? הוא מצא את התאוצה שם מסביב. מה? יאללה, שחר. אני גם חלק. כן? תביא. תראי, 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 מה שאתם חוץ פגיעים? יאללה, טליה. יאללה, אימא. שמעון, אבא שלי אומר שיותר קל מהפיר. לא, טלי רוצה פה. איזה טעות, איזה טעות. שלמה. שאלה, אם אפשר. שאלה. תשאל. בשביל מה הייתה קיימת? מה? המערה. בשביל מה באתם אליה? אם היה לכם תחן שם, המסודר הזה. או שלא באתם... בוא, אנחנו נשב. נעשה סדר. נשב, נשאל את כל השאלות שתרצה, אני אענה לך. בואו. איפה נוגה? איפה נוגה? איפה המערה? מצאתם? נוגה הלכה לחפש את המערה. אני חושב שסתמו אותה. איפה הייתה? היה בסביבה הזאת, אני זוכר... שהיה סלע כזה כמו זה, כאילו אחרי הסלע. היו נכנסים לצד הרובעיינה. נוגה! רגע, מחפשת, מה יכול להיות? אבל לא היה בזה משהו אחר, אני לא יודע מה זה עם זה רעש. לא, זה יותר מדי נמוך, זה היה צריך להיות פה בצילוק. מתחת לסלע הזה? או על יד הסלע הזה, או יכול להיות מאיזושהי סיבות, אולי בריאות, אולי... סוכמו אותה, אני חושב שסוכמו אותה. טוב, אז אנחנו נשב רגע? העלים האלה זה היה מהזמן ההוא, שזה עושה עכשיו? לא, לא. אתה יודע מה אתה מזכיר לי? היה פעם בתקופת הבית מקדש והיו צריכים לקבוע ליהודים את יום הראשון של החודש. אתה יודע מזה? לא. לא היה לוח.
לא היה לוח, אז היו מדליקים נורות. מסועות, מסועות. מה? מסועות. מסועות. אמא, סגרת דלת באוטו? מירושלים עד דמשק. דמשק. בבל. בבל זה בעירק. כן. עכשיו, היה כל אורך הערים, בבקעת ירדן יש שם הר שקוראים לו סרטבה. שם היו מדליקים, ואחר כך בקרקוב להורה, איפה שמאיר הר ציון יושב, הלאה אני לא יודע. יום אחד פסנו על סרטבה, עצרנו שם צמיגים שרופים. שאלתי את המדריך אם זה... טוב, בוא נ... בזמן שהגרמנים היו בלוב, היה חשש שהם יגיעו לארץ ואנחנו נצטרך פה להתקומם נגדם, אז קשרו קשר עם הבריטים, בריטים עם המודיעין שלהם, ואחד המקשרים, להתפלו, זה היה אבא אבן. הוא היה סגן בצבא הבריטי, במודיעין, וקראו לו עברי אובן. הוא היה מבקר אצלנו פה, היה סגן, אבל בעיקר ניהל את זה סרן. אז הוא בעצם היה, הוא היה מהבריטים? לא, מהבריטים, כן. עכשיו, לבריטים הייתה להם שיטה מבחינה דיפלומטית, שהוא היה מנהל מחלקת המודיעין בערבית. זאת אומרת, מה שקשור לערבים. והם נהגו לעשות את זה, היה עוד אחד, שהוא היה ידיד ישראל, שונא ישראל. לא, ידיד ישראל. הוא של ערבים, היה שם מחלקה ערבית שידעו שהוא לא אהב אותם, וזה שהוא לא אהב את היהודים, אז נתנו לו את המחלקה הערבית פה. את המחלקה שלנו. זאת אומרת, הפוך, מחלקה של יהודים. הוא ביקר אצלנו כמה פעמים, לא איתו ישירות, לא היו לנו שום עניינים. פשוט לראות איך זה העסק הולך, כנראה. על מי עכשיו אתה מדבר? על אבא אבן? כן. אבל מי שבעיקר פעל פה זה היה סרן בריטי, והיו אומרים עליו שזה וינגייט השני מבחינת היחסים שלו ליהודים. ושמו? ידיד טוב. מה שמו? אני לא יודע, הוא נעלם אחרי ש... אחרי חצי שנה, אני תכף אספר לכם. מה פירוש נעלם? נהרג? לא. אנחנו לא יודעים לאן שהוא נעלם. אבל המצב הזה, הוא היה מביא לנו הנה חומר נפץ ושסים של אוטומובילים לפיצוצים. מאיפה הוא היה מביא את זה? זה לא מעניין אותי. מה, זה הבריטנה הביאה לו? מה? הוא היה אנגלי. הוא היה אנגלי. אבל את הציודים האלה הוא הביא מצבא בריטניה. מבריטניה, כן. עכשיו, כשעשו את ההסכם הזה, אז עשו הסכם לאנגלים, היו... הוא הביא את זה לפה? הוא הביא את זה לפה? הוא הביא את זה לפה? כן, כן. ופה למטה יש ואדי, שאנחנו נראה, תראו שם יש ואדי, שם היינו עושים את הפיצוצים. והפיצוצים האלה זה היה מרים את כל העמק. ו... מה ראיתי? עצר אותו, עצר אותו. השאסים, מה? הוא הביא שאסים. לא. שהוא הביא לכם חומר נפץ והתאמנתם. טוב, היה... הוא היה מין אדם כל כך פשוט, שאפילו הוא הלך עם חולצה קרועה, אם צוחקים. כן. אמרת שהוא סרן היה. סרן, לא? וכן, עכשיו, אנחנו, הביא לנו נשק לשמירה. 10 רובים אנגלים. יום אחד הוא נכנס, הוא אומר, מה, אין פה לכל אחד רובה? אמרנו, לא. תביאו מיד לכל אחד רובים, אני קונה אותם. אז הוא קנה את הרובים, מהגנה, והביאו לנו פה רובים צרפתים, קרבינות. לכל אחד. מרא אזרחים. כן. מאיפה קיבלנו את הקרבינות? כשהצבא האוסטרלי, כשהצבא האוסטרלי פלש לסוריה ולבנון, לבוש אתם, שם היו צרפתים, אמרתי לכם. וצרפתים כבר היו תחת השלטון הגרמני. קראו לזה ממשלת וישי. אז כשהם פרצו, הגבול היה פתוח, אז המשקים מהגליל נכנסו ללבנון ועשו נשק בכמויות אדירות. ואז ההגנה התעשרה עם נשק צרפתי. אז היה להם
קרבין הצרפתים, והיה להם מקלעים, שטו צרפתי. והחליטו, היות ואנחנו נהיה הפרטיזנים, אז נשתמש בנשק לא אנגלי. אז הביא לנו את הנשק הצרפתי. היה בזה... כן. היגיון. זה מחשבה ברמת המערכת, כל המערכת, ואנחנו ישבנו פה שלושה חודשים, חודש וחצי ישבנו פה, ואנחנו למדנו התנהגות של הבדואים. אצל הבדואים יש נוהג, היה נוהג, היום אין בדואים, הם היו גם באוהלים, אז בדרך כלל הבדואים היו רועי צאן. אז הצאן היה על יד האוהל, והיה מתפסס סבובים ולכלוך וזבל. אז כל חודשיים, שלושה, הם היו מעבירים את האוהל למקום אחר. וככה היו עושים סיבוב, הם כבר היו מסודרים, שהיו מגיעים לאותו מקום כעבור שנה. ואז המקום היה נקי, עם הגשמים, הכל. אז אחרי חודש וחצי, הלך, החליפו את מפקדי המחנה, מפקד המחנה השני העלה אותו יותר גבוה. אז אם אתה חודש וחצי השני יותר גבוה, עכשיו אני חושב אחרי חודש וחצי קצת יותר, הסתבר, כמו שהם הביאו את רומל, אז האנגלים הביאו את מונטגומרי. קודם היה להם פה מפקד הצבא, שקראו לה אלכסנדר, שהוא היה עוד מפקד מלחמת העולם הראשונה. הם הציעו את השיטות, הביאו את מונטגומרי, ומונטגומרי התחיל להכות את רומל. איפה? בלוב. ואז החזית התרחקה מפה, ואז האנגלים אמרו, אנחנו עכשיו לא צריכים אתכם. אתכם? כן. אבל היינו חתומים איתם לחצי שנה, ואז נעלם הסרן, והביאו הנה סגן. סגן הוק קראו לו, אצלנו לא ידענו את השם. והסגן הוק היה יושב לנו בתוך המחנה, ומסתכל כל צעד מה שעושים. הרי כבר כאילו זה נגדכם כאילו? כן. אבל... הוא לא נתן לנו להשתולל. אוכל נתנו הצבא הבריטי? חכה, נגיד לנו אוכל. לא? בהסכם, כן, בהסכם היה איתם כזה. להם, כשהתחילו, היות והיה המצב פה מאוד חמור, ועוד התכונו לדברים נוראים, אז העמיד אותנו על תקן שהייתה להם יחידת המוות לאנגלים. וחייל ביחידת המוות היה מקבל 20 לירות בחודש. כשחייל רגיל קיבל 3 לירות. מה זה יחידת המוות? מתאבדים? תפקידים מיוחדים. אבל זה במסגרת הפלמ"ח? לא, יחידות המוות, אבל אנחנו היינו על התקן שלהם. שנתנו להם, הם נתנו להם 20 לירות לחודש לכל אחת. לירות סטרלינג. לירות סטרלינג. לירון סטרלינג, עוד לא היו לירות אחרות. ובגדים ואוכל. עכשיו הפלמ"ח ניצל את ההזדמנות הזאת כך. קודם כל אנחנו היינו פה מחנה של 120 איש, לא קיבלנו את ה-20 לירות. איפה זה הלך? זה הפלמ"ח קיבל את זה.